סתם, הגמרא אומרת, אין איסורים בלא עוון, ואין מיטה בלא חטא. אין דבר, הכל מדויק. תייסרך רעתך. רבותיי, אנחנו עברנו כל גבול, זה אין ספק. אנחנו עברנו את הגבולות. מפחיד. מפחיד. כל המצעדי גאווה האלה, כל השטויות האלה, כל החילולי שבת האלה. עוד פעם חלילה אינני בא לקטרג, אני בא לעורר. אחים יקרים, אני בטוח שכל אלה שעושים את הדברים האלה, מחללים שבת וכו', ברחוב, 99 אם לא 100% מהם, ממש תינוקות שנשבו שאינם יודעים בימינם שמאלה מה זה מעלה של שבת. הם לא מבינים. שאנשים אומרים לך בתמימות, תשמע, אני לא שומר שבת. מה אתה רוצה ממני? הוא חושב ששמירת שבת זה החלטה, מפלגה. מה אתה? אני לא שומר שבת. כאילו זה פטור. מה איתך? חילוני. לא שומר שבת. לא שומר שבת. שמאל, אח שלי. עם החיצים. מה זה השטויות האלה? הלו, אתה יהודי, אתה חייב. אתם יודעים מה כותב הרמב״ם? תקשיבו טוב איזה מפחיד זה. יש אנשים חושבים, תשמעו, אני רוצה, שתבינו. אנשים אומרים, תשמע, אני באמת מחלל שבת. מה, אני טול ידיים, אני עושה צחוק מעצמי? אני טול ידיים, אני אברך המוציא? מה, אני אתן לאכול שבת, אני אברך ברכת המזון? עזוב, זה לא מתאים, זה... נראה לי אני מטמא את הברכה. יש כאלה שמדברים שטויות. מה, אני אשים עליי ציצית? כבוד הרב, זה אוכל ציצית ככה? אוכל, אוכל. אוכל. אם תראה מלאך הבלאך, אוכל אותך, אוכל. אוכל. תשמעו מה הרמב״ם אומר, אתם לא מאמינים. אתם שמעתם פעם על ירובעם בן נבט? אתם יודעים מה זה ירובעם בן נבט? חטא והחטיא את ישראל, הוא העמיד שני עגלי זהב, אחד בדן ואחד בבאר שבע, ואמר, אף אחד לא עולה יותר לבית המקדש בשלוש רגלים. הוא בדה חודש מליבו, בחודש חשוון, ושם הוא נתן לכולם לבוא להשתחוות לפסלים האלה. אתם קולטים משהו הזה? מי שהולך לירושלים, הוא הורג אותו. הוא העמיד שומרים על זה. מי שעולה לירושלים, הוא שוחט אותו. אתם מעכלים על הטירוף? ירובעם בן נבט. אומר הרמב״ם, דע לך, תקשיבו טוב למילים, תקבלו את המורד. דע לך, שמי שחושב שהיא מורשע, אז מותר לעשות מה שהוא רוצה. אומר הרמב״ם, דע לך, אפילו את ירובעם בן נבט ידונו בשמיים, למה הוא לא נטל ידיים לסעודה? למה הוא לא עשה ירובי תבשילין בחג? איזה ירובי תבשילין? הוא כולו מעורב ירושלמי. איזה תבשילין? גם על זה ידונו. אין תירוץ, אני חותם בזה, אז בוא נחתה גם בזה. אל תבלבל את המוח. רבותיי, לא לבלבל את השכל. אני לא שומע שבת, אז אני לא נניח תפילין, כי תשמע, זה אוכל, מה, תפילין ביחד עם שבת? שאני לא אתאמה אותה. כל זה עצות היצר.